היום פורסם כי ראש הממשלה חתם לאחרונה על הסכמים מדיניים חדשים עם מדינות באפריקה שיאפשרו לישראל לגרש מכאן בכפייה מסתננים בלתי חוקיים. במהלך עצרת האום נפגש נתניהו עם מנהיגים ממדינות אפריקה וחתם עמם על ההסכמים החדשים. יונתן יעקובוביץ', המרכז למדיניות הגירה הישראלית, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. יונתן, מה בעצם אומרים ההסכמים החדשים עם המדינות, ואיך זה עוקף את פסיקת בגץ האחרונה בנושא? כן, בעצם מה שבגץ אמר זה שמדובר במדינות שלישיות בטוחות, ושההסכמים עומדים בכל הדרישות של החוק הבינלאומי, אבל מכיוון שהמדינה הצהירה שנדרשת הסכמה של המסתננים, על פי ההסכמים הקודמים, לא ניתן לכפות הסכמה שכזו על ידי העברה בעצם למתקן צהרונים, למשמורת. כן. מה שאנחנו מגלים עכשיו, שומעים עכשיו, שראש הממשלה בעצם הלך ותיקן את ההסכמים, ככה שבעצם כבר לא נדרשת הסכמה של המסתננים לצאת, ומעכשיו בעצם אפשר להתחיל ליישם את הנוהל שכל מי שלא יצא, יעבירו אותו למשמורת עד שהוא יצא מישראל. טוב, אז בהנחה שמסתננים כבר לא נכנסים לכאן יותר בגלל הגדר שהוקמה בגבול הדרומי, האם נראה עכשיו מטוסים שיוצאים מלאים במסתננים למדינות באפריקה וחוזרים ריקים, או שבגץ כבר נערך לפסול גם את ההסכמים החדשים? אני חושב שדווקא בית המשפט היה מאוד נחרץ בפסק דין, והוא ממש אמר במפורש שאם יבטלו את הדרישה להסכם, אז יהיה אפשר ליישם את הנוהל, ולכן אני לא רואה דרך שבית המשפט ירצה או יוכל משפטית להתערב. אוקיי. עם זאת, אני לא מאמין שאנחנו נראה עכשיו מטוסים שעולים. מה שאנחנו כן נראה זה שיתחילו לזמן אנשים, לומר להם שיש לכם 30 יום לצאת, ואם לא תצאו, נעביר אתכם למשמורת, למתקן צהרונים. הניסיון העבר מראה שכשמודיעים לאנשים שהם יצטרכו ללכת למתקן צהרונים הסגור, רובם המכריע פשוט בוחר לצאת לבד, ולכן אותו התהליך שאנחנו ראינו עד עכשיו, שאנשים יוצאים באופן עצמאי ויצאו מעל ל-12 אלף איש בארבע שנים האחרונות, כן. אנחנו פשוט נראה את המספרים האלה הולכים וגדלים, ונראה מספר משמעותי של אנשים יוצא באופן עצמאי מישראל בזמן הקרוב, בתקווה שבאמת ההסכמים עומדים בדרישות ושבית המשפט לא יתערב. אני בטוח שיש ארגונים שכמו בכל דבר שהמדינה ניסתה לעשות ינסו להתערב, אבל נראה לי שיהיה קשה להם הפעם. טוב, מ-64 אלף מסתננים ירדנו כבר לכ-38 אלף מסתננים. יהיה מעניין לעקוב אחר הנתונים עם ההסכמים החדשים. יונתן יעקובוביץ', תודה רבה לך ולילה טוב. לילה טוב.